שהיום אני מצלמת לכם סרטון שהמצאתי, ואם כבר ראיתם סרטון כזה ולא באמת המצאתי אותו, אז חשבתי שהמצאתי כי לא ראיתי סרטון כזה בשום מקום. אני הולכת לקחת מוצרים שלא השתמשתי בהם תקופה ממש ארוכה, אולי אפילו כמה שנים, שבעבר ממש ממש אהבתי, ולראות מה אני חושבת עליהם היום, האם הם באמת כאלה טובים או קצת פחות. המוצר הראשון שאני הולכת לנסות זה היה המוצר הראשון שלי מלוקסיטן ever. זה אמנם לא היה בבקבוק כזה, היה לי אותו ואת הג'ל רחצה בגודל מוקטן, אולי אפילו של 30 מיליליטר, גודל נסיעות, ניחוח של צ'רי בלוסום. מה שממש אהבתי את זה אני זוכרת ללא צל של ספק. אני רוצה לבדוק האם אני עדיין אוהבת את זה גם היום כל כך. וואי, אני מה זה סקרנית, כי אני כל כך אהבתי את הקרם הזה ואת הג'ל רחצה ש... זה צריך להיות מדהים. יש שתי ריחות שאני מאוד אוהבת בלוקסיטן, שהם כאילו הכי אהובים עליי מבחינת קרמים וכזה, וזה הפאוני והצ'רי בלוסום שזכרתי שאני אוהבת, ועכשיו כשאני שמה אותו מחדש, כן, אני אוהבת אותו ללא ספק. יואי, מה איזה ריח, מדהים. הוא עושה את האור כזה קצת זוהר, את זה לא זכרתי. אתם יכולים לראות הבדל בין הידיים, שהיד הזאת טיפ-טיפה יותר כזה, טיפ-טיפה יותר זוהרת. את זה לא זכרתי, למען האמת. זכרתי רק שיש לו ריח טוב ושהוא מעשיר את האור בלחות. ואין ספק שהיד הזאת מואשרת בלחות. אני אמתין כמה דקות כדי להיות יותר אובייקטיבית. אני רק אנצל את הבמה הזאת. אני אעדכן אתכם שרק עד סוף החודש, עד ה-31 לחודש יותר נכון, יש סייל מטורף גם באתר של אוקסיטן וגם בחנות של עד 40% הנחה על מלא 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 מוצרים. בדקתי לכם, והקרם גוף הזה וגם הג'ל רחצה מהסדרה של הצ'רי בלוסום נמכרים ב-20% הנחה. אז אם אתם רוצים שהמוצר הראשון שלכם מלוקסיטן יהיה כמו המוצר הראשון שלי, או שזה לא המוצר הראשון אבל אתם מחפשים משהו טוב מלוקסיטן, ללא ספק, הריח שלו, אימאלה, הריח שלו פשוט מדהים, זה כאילו מתקתק ופריחה של אירוסים, נרקיסים, דובדבנים, כאילו וואו, והוא לא יותר מדי קיצי, בדרך כלל פריחה של פרחים מתקשרת לי יותר לקיץ, אבל... יש בו משהו טיפונת, לא כבד, אבל טיפונת כזה דומיננטי שמרגישים אותו, והוא כן משתייך לי כזה לחורף, אז אני חייבת להגיד שאני מאוד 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 שמחה שצילמתי את הסרטון, כי נחשפתי אליו מחדש, אני ממש התגעגעתי אליו, וללא ספק אני צריכה עכשיו גם לרכוש את הג'ל רחצה, ואני אעשה את זה בוודאות עכשיו ב-20% הנחה, כי זה באמת משתלם מהמחיר הזה. אז האם אני אוהבת אותו כמו פעם? כן, ויכול להיות שאפילו יותר. סליחה שלחצתי לכם פאוס באמצע הסרטון, אני רק רציתי לוודא שלחצתם על הכפתור של הסאבסקרייב ונרשמתם לערוץ ועל התמונה של הפעמון ואתם ככה מקבלים עדכונים שאני מעלה סרטון. הכל בסדר? עשיתם את זה? אחלה, אני אשים פליי. אני הולכת עכשיו לבדוק אם אני אוהבת את האייליינר הראשון שהיה לי, שהוא היה סופר ליינר של לוריאל. אני אפילו זוכרת איזו חברה המליצה לי לרכוש אותו, הילה היי. ובעיקרון זה היה האייליינר הראשון שהשתמשתי בו, בגלל שהייתי משתמשת באייליינר ממש מעט, הראשון הספיק לי לתקופה ממש ארוכה. ולפני משהו כמו חצי שנה קיבלתי מלוריאל את האייליינר הזה. השתמשתי בו אולי פעם אחת לפני חצי שנה, אני כבר לא זוכרת, ומאז הוא יושב לי פה בשידה, ואני לא משתמשת בו. אני לא יודעת למה, יש לי מלא אייליינרים אחרים, ובו אני לא נוגעת. אני תוהה אם זה בגלל שבתת מודע אני יודעת שהוא פחות טוב, וזאת הסיבה שאני לא משתמשת בו, שסתם זנחתי אותו, אז אני הולכת לבדוק אם אני עדיין אוהבת את האייליינר הראשון שלי, ותחזיקו לי אצבעות שאני אצליח לעשות את זה בצורה ישרה ולא עקומה. זה אייליינר טוש, וזו הסיבה שאהבתי אותו כל כך בהתחלה. הטוש שלו הוא יחסית עבה, הייתי אומרת. זה אייליינר שהוא היה אחלה למתחילות, אני כן זוכרת שצורת ההנחה שלו הייתה לי נוחה בזמנו. לא יודעת כמה הסרטון הזה בפועל עזר לי לגבי עמדה על האייליינר, כי אני מרגישה אותו הדבר שהוא סבבה, אבל אני לא לגמרי מתה עליו. יש לו דברים טובים שהמכחול שלו הוא כמו טוש ואז קל לעבוד איתו. מצד שני, יש לו קטע, אחרי שאני שמה אותו הוא מתייבש יחסית מהר, ואז אם אני מנסה לעבור עוד פעם, כאילו לעלות עוד טיפה מעל ולאחד את זה, או שיוצא לא טוב, ואז אני מוחקת ועושה מחדש וחלקים אחרים. כאילו ברגע שהאייליינר עולה פעם שנייה לאייליינר שכבר ציירתי, השכבה השנייה מוחקת אותו. ויש אנשים שלא נזכיר שמות, שבמצלמה זה נראה שהם עושים אייליינר מאוד יפה ומאוד מוצלח, ובפועל הם עורכים אחרי הזה את הסרטון שעות כי יצא להם על הפנים והם מחקו ושמו מחדש והם צריכים לעבור שכבה שנייה, אז האייליינר הזה הוא לא כל כך מאפשר את זה, אני אנסה להראות לכם עכשיו. אז בקטע הזה זה מבאס אותי. האם אני אוהבת את האייליינר הזה כמו שאהבתי אותו פעם? לא, התשובה היא לא.
תראו, אין לי מייקאפ. למייקאפ אני הולכת בעצם לנסות להשתמש בביבי קרים של גרניה לאור שמן. זה היה המייקאפ הראשון שלי, קניתי את של גרניה לאור שמן, כי כשקניתי אותו זה היה בתקופה, אני חושבת, של לפני הרוקותן, ועוד היה לי אור שמן. אני כן זוכרת שקניתי את הדבר הזה לפחות 3 או 4 פעמים, גם כאשר היה לי כבר אור יבש, כי הרבה יותר אהבתי את הגרסה הזו, שזה הגרסה הצרה של האור השמן, מאשר הגרסה של האור היבש. אז גם כשהיה לי אור יבש, השתמשתי בו, אז אני מקווה שיהיה לי טוב גם עכשיו. אני באמת לא זוכרת את הגימור שלו, ואני לא יכולה להשוות אותו לעומת מייקאפים שיש לי עכשיו, כי אני ממש ממש לא זוכרת, אז אני הולכת לנסות וזה נראה לי יהיה ממש מגניב. זה חדש, אז אוקיי, צריכתי לפתוח. אני בכל אופן שמתי בוסט של החוט מתחת. אני גם מקווה שזה הגוון שלי, כאילו שוב, לא השתמשתי בזה אולי 2 שנים. יכול להיות ש2 שנים אני לא השתמשתי בביבי קרים הזה. כמו שאמרתי בעבר, מאוד מאוד אהבתי אותו ברמה שקניתי אותו איזה 3 או 4 פעמים. האמת שבעבר גם שמתי אותו עם האצבעות, זה היה ממש תהליך אבוציולוני. איך אומרים? אבולוציה, אבוציולוני, כי אני הייתי משתמשת בו עם האצבעות, ואז עברתי למברשות איפור, ממש כאילו השתדרגתי עם המייקאפ הזה. אני קוראת לו מייקאפ ולא ביבי, כי הוא פשוט עם כיסוי ממש גבוה, לפי מה שאני זוכרת. ואני מגדירה ביבי, אם יש לו הרבה לחות, בכיסוי מאוד מאוד קליל. והכיסוי של הדבר הזה, לפי מה שזכור לי, הוא בינוני עד מלא. קודם כל זה הגוון שלי, שזה כבר כיף לדעת שלא השתזפתי לאורך 2 שנים, ושאני כל הזמן באותו גוון. ועכשיו ברצינות, הוא אולי טיפונת קלי מדי, אבל אם אני אעשה הצללות הזה, יתאחד עם כל הפנים והצוואר כמובן. אני ממש אוהבת אותו, יש לו גימור מט, אני יותר טיפוס של גימור מבריק, אתם יודעים את זה. אבל אם אני רוצה מייקאפ מט, הוא אחלה. אתם יכולים לראות שהכיסוי שלו מלא, והוא הסתיר לי כמעט לגמרי את כל הפצעים שהיו לי על הפנים, נגיד פה היה לי אחד יחסית בולט. הוא עושה אחלה של עבודה. כן, יש איזשהו קרייסינג לתוך האף שלי שהוא מאוד מיובש, אבל שוב, זה אויל פרי, זה מתאים לאור שמן. אז למרות שיש לי אור יבש, הוא עדיין יושב סבבה עם לחות. אם הייתי שמה עוד יותר לחות, זה היה יושב גם יותר טוב. לא השתמשתי בו 2 שנים, והוא לא ספק הולך לשבת עכשיו כאן. יש פה ביוטי בלנדר, אז זה לא נכנס, יובי מרים. כי הוא באמת אחלה של מוצר, והוא יכול לתפקד לי כמייקאפ מט לכל דבר, וחוץ מזה יש לו גם SPF 20, כן, יש לו גם מקדם הגנה, אז אמנם אני צריכה לתת לו איזה בוסט של החוט, אבל אולי בקיץ הוא יהיה לי יותר טוב, והוא סופר קליל, למרות הכיסוי המלא שלו, ואיזה כיף שגיליתי אותו מחדש. זה אחלה של מוצר, ואני עדיין אוהבת אותו. עכשיו אני הולכת לבדוק האם אני עדיין אוהבת את מסיר האיפור הראשון שהיה לי אי פעם. האמת שזה די שקר, כן, יודעת שאני עדיין אוהבת אותו, ואני הולכת להראות לכם למה? זה מסיר איפור של קרליין לעיניים ולשפתיים, דופזי, הראשון שהשתמשתי בו מאז ומעולם, אמנם לא בגרסה כזאת, הבקבוק שלו היה מעט שונה, ובשנה האחרונה אני חושבת הם שינו לו את האריזה, קצת שדרגו אותה. אני היום הלכתי ורכשתי את הדבר הזה כדי שהוא יוכל להיכנס לסרטון, והאמת שזה מזל, כי אני השתמשתי בזמן האחרון במסירי איפור שאני לא כל כך אהבתי. אני איכשהו תמיד חוזרת אליו, אז אני אראה לכם את הקסם. תתעלמו מאיך שהליקוויד ליפסטיק שלי נראה, אני שמתי אותו רק לצורך ההורדה שלו. אני בעצם שמה את המסיר איפור הזה אחרי שאני משקשקת טוב ומערבבת גם את המים וגם את החומר הכחול על צמר גפן, ואז אני פשוט מסירה את המסקרה העמידה למים במקרה הזה, שמתי כדי להראות לכם שיכול להתמודד איתה, וליקוויד ליפסטיק סופר דופר עמיד. אז נתחיל עם העיניים. אני שמתי ממש קצת על הצמר גפן, הוא לא צריך הרבה, והוא כבר מוריד. מה שחשוב לי במסיר איפור דופזי בעיקר לעיניים ולשפתיים, זה שאני לא אצטרך לשים מיליון פאמפים על הצמר גפן, ושפאמפ אחד, 2 מקסימום יורידו כבר את כל האיפור. וכמו שניתן להבחין, כבר בפאמפ הראשון כל המסקרה העמידה במים ירדה. אני אוריד עם אותו פאמפ, אני אפילו לא אחדש את הצד השני, בואו נראה אם זה יעבוד. כן, זה הצליח, בפאמפ אחד זה הוריד את האיפור העמיד משתי העיניים, ועכשיו אני הולכת להוריד את הליקוויד ליפסטיק, בואו נראה איך הוא יתמודד איתו. זה ליקוויד ליפסטיק עמיד שמסיר איפור רגיל, היה לו מאוד קשה להתמודד עם זה, ואני עושה את זה עם אותו פאמפ. מדהים, למרות שנראה לי שאני נותנת לזה קצת יותר מדי קרדיט, נראה לי שנצטרך, וואי, מה עשיתי? ניתן לו עוד פעם אחד על צמר גפן כדי להוריד את הבלגן. ועם הגבוהן להסרת איפור רגיל אני אנקה את השאר, כי מי שלא יודעת, לא טוב לשים מסיר איפור דופזי על הפנים, הוא מלא מלא בשומן, ואם שמים אותו על הפנים שזה לא על העיניים או השפתיים, הוא עלול ליצור פיצונים. אז את זה אני אנקה עם גבון רגיל, אבל אתם יכולים לראות שהשפתיים ירדו בפעם וחצי נגיד של חומר, כאילו במה שנשאר לי בשתי העיניים ועוד פעם אחת.
אני מתה על המסיר איפור הזה, זה המסיר איפור הראשון שלי, והוא ללא ספק הצלחה מסחררת גם עכשיו. הייתי מעדיפה מסיר איפור דופזי קצת פחות שומני, וזו הסיבה שאני נותנת צ'אנסים לכל מיני חברות אחרות ומנסה למצוא, אבל בגלל שלא מצאתי אף אחד שמסיר את האיפור כל כך טוב, אני מוכנה לסבול את זה שהוא קצת יותר מדי שומני, ואני מודה לכם על זה שעשיתי את הסרטון הזה והלכתי לקנות אותו, כי באמת התגעגעתי אליו. למרות שזה היה בסה אחת גדולה, כי שילמתי עליו 40 שקל, ואם היה לי כרטיס לייפסטייל, אני שילמת עליו 20 שקל, אבל שכחתי אותו בבית. יופי, מיריה. הדבר הבא שפעם הכי אהבתי היה מחליק של וט ליין, אני חושבת שככה אומרים, זה לא המחליק הזה, אני קניתי אותו אחרי דם, יזע ודמעות, באמת עבדתי מאוד קשה כדי להשיג את הכסף אליו בגיל 13 אני חושבת. המחליק של וט ליין היה המחליק הראשון שאי פעם היה לי, ומעבר לזה שהייתי צריכה לחסוך שקל לשקל כדי לקנות אותו, הייתי צריכה לשכנע את ההורים שלי שיתנו לי להחליק את השיער. אני זוכרת שהמחליקים האלה היו נמכרים בדוכנים בקניון, אני הייתי הולכת איזה כל יום לקניון ומבקשת מהם לעשות לי מחליק, והייתי ממש כאילו בוחנת בורה אם אני אוהבת את זה, אני ממש יכולה לזהות את הטיפה. בסופו של דבר כשקניתי את המחליק קניתי אותו בצבע שחור רגיל, כי האלה של הזברה וכל הצבעונים עלו יותר כסף ואני לא רציתי להוסיף, לא היה לי. אז את המחליק ההוא כמובן שאין לי, הוא מלפני, מתי הייתי בת 13? מלפני כמעט 10 שנים הייתי אומרת, אומייגאד, וואו, כן, כמעט 10 שנים, אז אין לי אותו, מכרתי אותו לחברה אחרי שהשתדרגתי. אני לא חושבת שהמחליקים האלה נמכרים יותר בקניונים, תעדכנו אותי אם כן, אני יודעת שהם נמכרים באתר גילטי. ואני אגיד מראש, אני לא חושבת שיש סיכוי שהמחליק הזה יגיע לרמה של המחליק של גדעון, שהראיתי לכם באחד הסרטונים ואמרתי לכם שזה המחליק הכי טוב שניסיתי, כי באמת המחליק הכי טוב שניסיתי הוא מחליק ברמה מטורפת, אז אני לא חושבת שיגיע לאותה הרמה, אבל אני כן זוכרת שמאוד אהבתי אותו, ואני פשוט רוצה לראות האם אני עדיין כל כך אוהבת אותו. אז אני אחבר אותו פה לחשמל, ואני אראה כמה זמן הוא יכול להתחמם, כי אני לא יודעת אם הם שינו את זה, אבל במחליק שלי של החברה הזו שהיה לי בעבר היה לוקח לו כמה דקות להתחמם. אוקיי, הוא עדיין לא חם לגמרי, גם פה לוקח לו כמה דקות. נגיד במחליקים החדשים של רמינגטון ובמחליק של גדעון קוסמטיקס הם תוך שנייה נהיים חמים, כאילו מחברים לחשמל, מדליקים וזהו, המכשיר לוהט. אוקיי, לזה לקח נגיד 2 דקות להיות חם, זה גם מכובד, זה גם אחלה של דבר. אני קצת איבדתי את המברשת של המחליק שאני עושה בדרך כלל, אז אני אשתמש בזאתי. יואו, אני זוכרת את הריח שלו. יואו, איזה צחוקים. איזה קטע. כאילו הריח מעלה בי זיכרונות. הריח שהוא עושה ברגע שמחליקים את השיער, שזה לא ריח של בוסם או משהו כזה, זה פשוט הריח שלו. ובואו ניתן לו את מבחן הפוני. בשורה התחתונה מדובר באחלה של מחליק, הוא טיפה מזכיר לי את המחליק של המיקה גם מבחינת גודל ועובי, לא של הפלטו דווקא, אלא יותר של המכשיר עצמו. אם אני אוהבת אותו כמו שאהבתי, אני לא יכולה להגיד את זה, כי אני כל כך התרגשתי כשקניתי את המחליק הזה בפעם הראשונה, זה היה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, הייתי מאוהבת בו ללא צל של ספק. והמחליק הזה היום הוא פשוט מחליק רגיל, אין לו איזה משהו מדהים שאני יכולה להגיד, הוא גם מסתובב 360 מעלות כמו המחליק של המיקה שאני אוהבת את זה, הפלטות שלו הן לא יותר מדי דקות ולא יותר מדי עבות, הוא לא פולט איזה שהם פרוטונים וחלקיקי קרטין כמו המחליק של רמינגטון, הוא לא מחליק תוך שנייה אחת כמו המחליק של גדעון, אבל הוא כן עושה עבודה טובה, ככה שמי שמחפש את מחליק רגיל, יש מצב שאתם תאהבו אותו, זה אחלה של דבר. האם אני אוהבת אותו כמו שאהבתי פעם? לא. וזהו, אני ממש מקווה שאהבתם את הרעיון של הסרטון. אל תשכחו לכתוב לי בתגובות מה חשבתם עליו ולעשות לייק אם אהבתם אותו. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אני ממש אשמח שתלחצו על התמונה של הפנים שלי ותרשמו לערוץ. ואם אתם רשומים ועדיין לא לחצתם על הפעמון, אז אתם לא מקבלים התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. תלחצו על הפעמון, תקבלו התראה ולא תפספסו שום דבר. אני אוהבת אתכם המון המון המון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!